כאן חבר הכנסת מיכאל ביטון, ועכשיו נגיד שלום למאיר דויטש, מנכ"ל ארגון רגבים. שלום מאיר. שלום, ערב טוב. טוב, אתם היום מוציאים הודעה על תוכנית החומש עבור המגזר הערבי, שאינה כוללת מספיק אכיפה כנגד מה שקורה בחברה הערבית. לא, מדובר על תוכנית חומש לבדואים בנגב, כן. והיא לא כוללת כלל פרק אכיפה. התוכנית חומש הקודמת שאושרה ב-2017, בעצם סיימה ממש לפני כשבועיים בסוף 2021, ועכשיו מביאים לממשלה תוכנית החומש החדשה העדכנית לחמש שנים הקרובות. בטיוטה שהגיעה לידינו, ודרך אגב, גם אני רוצה לפרגן פה לעקיבא ביגמן, שפרסם את זה אתמול בערב אצלכם. נכון. תוכנית החומש החדשה לא כוללת כלל פרק אכיפה. אם בתוכנית הקודמת היה מדובר רק 200 מיליון שקל לאכיפה, קודם כל, מאיר, רגע, לפני שנגיע לתוכנית האכיפה ועל השקלים שהיא כוללת, למה ביגמן פרסם את זה, למה זה צריך להגיע כטיוטה לביגמן, עקיבא שלנו כמובן, ולא מתפרסם לכלל הציבור? הרי זה דבר שצריך להיות שקוף. בממשלות קודמות הדבר הזה פורסם. אגב, כל תוכנית... לא מדובר עדיין... כן. לא מדובר עדיין בנוסח הסופי של החלטת הממשלה, ההחלטה לא עברה עדיין. רגע. הדברים האלה פרסים לפני שהחלטות הממשלה עוברות, בדיוק בשביל הדברים האלה שהציבור ידע. אני לא סתם שואלת אותך, כי גם התוכנית הכוללת לחברה הערבית, אני עסקתי בזה בעבר, שהם לא מפרסמים. הדבר שאני צריך להגיד לחלוטין, בדרך כלל מה שקורה זה ביום חמישי בערב, מפורסמים הטיוטות להצעות הממשלה שאמורות להיות נידונות ביום ראשון הקרוב. הטיוטה הזאת הגיעה לביגמן, כמו שאת יודעת, זה לא עלה לשולחן הממשלה ביום ראשון, כי יש ויכוח בתוך הממשלה בדיוק על הנושא הזה של פרק האכיפה. מה שאנחנו שומעים מהחדרים הסגורים זה שנכון עכשיו אין הסכמה בנושא הזה של פרק האכיפה. יש דרישה של השרה שקד באמת ואלקין להכנס איזשהו פרק כלשהו, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הולך להיות בפרק הסופי. מה שעקיבא פרסם אתמול זה באמת צחוק מהעבודה, זה באמת לא עניין רציני. כמה שקלים פה לנטיות, כמה אמירות כלליות על זה שהיא תהיה אכיפה שתומכת בהסדרה, מדובר, צריך להבין. מה שראינו בשנים האחרונות, שיש הרבה יותר אכיפה בנגב, כן, אם אנחנו מסתכלים לפני עשור, היה בערך 300 הריסות בשנה, בשנים האחרונות אנחנו מדברים על כ-2,000 הריסות בשנה, זה עלייה מאוד משמעותית של האכיפה, והדבר הזה לקח הרבה זמן למדינת ישראל להגיע למצב הזה של הרבה אכיפה יחסית לעבר. עדיין האכיפה היא לא מספיקה, עדיין יש עוד הרבה מדינת ישראל צריכה לעשות, אבל לאט לאט הגענו למצב שיחסית האכיפה היא משמעותית, וזה תוצר של החלטות ממשלה. אז למעשה, מאיר דויטש, למעשה אנחנו, כשאנחנו מתלוננים על אי אכיפה של הפשיעה הבדואית בנגב, ועל כך שהפשיעה משתוללת וכו' וכו', ממשלת ישראל באה ואומרת לנו, אנחנו נאכוף, הנה, הקצבנו כך וכך וכך וכך. שורה תחתונה, כשאנחנו מגיעים לתקצוב של הדבר הזה, אין כסף. אנחנו מבינים שבחנה מהשנים הקרובות, ככל הנראה, הם לא יתקצבו את זה אחרת, ואם התוכנית תישאר כפי שעקיבא ביגמן פרסם, לא יהיה תקצוב לדבר הזה. כלומר, כאילו אתה נותן, ממש. אבל לוקח. אתה לא נותן, נכון? את צודקת ב-100%. דרך אגב, כל הקמפיין בחירות, גם של ימינה, גם של תקווה חדשה, היה על האירוע של צריך להחזיר את המשילות לנגב. והנה, באה החלטת הממשלה, שדרך אגב, בהחלטה קודמת אנחנו תמכנו, בגלל שהיה שם את פרק האכיפה. כן. ובנוסף לעוד מיליארדים רבים של תשתיות ובתי ספר וחינוך לטובת המגזר הבדואי, ברור לכולם שלצד הגזרים חייב להיות גם האכיפה, חייב להיות גם המקלות, ובדיוק כמו שאמרת, בהחלטה הזאת, אם לא ישים את התקציב הנדרש לטובת אכיפה, זה אומר שבשנים הקרובות לא תהיה אכיפה בנגב. זה נקרא ישראבלוף. מאיר דויטש, מנכ"ל ארגון רגבים, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה, זה מרתק, כי זה כרגע מעסיק את כולנו. תודה רבה על הדברים האלה. תודה לכם. אם היה לי עוד קצת זמן עם...